מכינים דג מנייר אוריגמי. לוקחים נייר אוריגמי, לא משנה איזה צבע, הופכים אותו על הצד הלבן שיהיה בצורת מעוין. מקפלים למשולש, הופכים את המשולש. לוקחים את הקצוות ומקפלים אותם לקצה המשולש. וככה גם בצד השני. אז עכשיו תלכו לקצוות המשולש, תקפלו אותם למעלה בשתי המשולשים, ואז תקפלו אותם לצורה כזאת, אוקיי? שיהיה כמו עיניים של סיני. ואז תיקחו, יש לכם פה שתי קצוות משוחררים, תיקחו אחד ותקפלו אותו עד לכאן. את החלק השני שיש לנו תקפלו פנימה. אופס, יצא? לא נורא. אז עכשיו את המשולש הבולט מקפלים אחורה. ואז מכניסים אצבע לנפח ומקפלים ככה. ואז יש לנו פה חלק פתוח, נכון? תוציאו אותו החוצה קצת, תקפלו, ויש לכם דג מאוריגמי. תגידי, דיברת פעם עם בה?